واو هيوم يوم ولادت لعير העברית הראשונה תל אביב יפו וואו כמה שאני מתרגש חיים נחמן ביאליק שאל פעם למי תודה למי ברכה והיום גם אני שואל האם העיר המופלאה הזו תל אביב יפו צריכה להגיד תודה לאנשים המדהימים שעשו אותה או האם האנשים הנפלאים של תל אביב צריכים להגיד תודה לעיר הקסומה והמדהימה הזאת אז התשובה גבירותיי ורבותיי היא כנראה גם וגם ואת זה אנחנו נעשה הערב אנחנו נגיד תודה על 100 שנים מדהימות תודה לעיר שלנו תל אביב יפו תודה לאנשים שעשו עושים ויעשו את תל אביב יפו ותרשו לי להוסיף תודה אישית משלי תודה של התרגשות שנפל בחלקי להיות לא רק ראש העירייה של העיר הנהדרת הזאת שאני כל כך אוהב אלא גם להיות זה שעומד כאן היום ולהכריז על פתיחת חגיגות המאה של תל אביב יפו יש שיר אחד שאומר היום יום הולדת נכון את יודעת כל כך משגעת קחי אותי ככה השורות האלה כנראה לא נכתבו דווקא על תל אביב אבל היום אין מתאימות מהן כי היום יום הולדת נכון את יודעת את כל כך משגעת אז קחי אותי ככה
you
Ayo